אחת השאלות שנשאלה זה למה היפנים לא רצו לברוח, הרי המשפחות של הנספחים הדיפלומטיים מהר לקחו את עצמם ויצאו מיפן. החשש מנשורת גרעינית, החשש מזה שיפגעו, שתהיה עוד רעידת אדמה, ואכן לפני יומיים הייתה שוב רעידת אדמה 7.5 בסולם ריכטר. אבל היפנים לא ממהרים לברוח. יפנים מאמינים שברגע שהם נמצאים במדינה והם משנסים מותניים והם נותנים את הגב דווקא למקומות שנהרסו כמו סנדאי, הם עומדים במאחור והם נותנים את הכוח לאותם אנשים שסובלים, שהרבה מאוד אנשים איבדו את הבתים ביפן. לא מצב קל לאבד את הבית, אזורים שלמים נמחקים, ספינות, מי שראה, ספינות נכנסו לתוך אזורים מגורים, עמודי חשמל קרסו, אזורים נמחקו לחלוטין. זה אחת המכות הקשות ביותר שיפן קיבלה. אז אני תמה, איך למשל אין ביזה? אנחנו יודעים שבכל העולם, כשיש קטסטרופה כזאת, אז תמיד בוזזים ושודדים שם וכך הלאה. שום דבר בקטע הזה. זה הדבר היפה אצל היפנים. יפני מאמין שברגע שהוא בוזז, הוא עוד מחליש את מי שחוזר הביתה. ולכן הוא לא יתקרב, הוא לא ייקח. תראה, הקווים האדומים של היפנים הם מאוד ברורים. היפנים רגילים ללכת בין הקווים, וזה אומר, יש אור, הנה, מולי, אור אדום, הוא עוצר. הוא לא נראה מה יהיה. יש קווי רכבת, הקו יורד, גם אם אין קו הוא רק וירטואלי, הוא לא מנסה לחצות את הפסים. כן, אנחנו למשל היינו עומדים בתור, תורים בחנויות באיזה סדר מופתי. עומדים בתור ואף אחד לא מנסה לעקוף ולא... כי מה הוא אומר? אם אני מנסה לעקוף אותו, והבן אדם הזה כבר מחכה פה 4 שעות, אני לא עושה טוב, לא לי ולא לא. היפני מאוד מאוד אכפת לו איך הוא נראה בגריל. הייתי תורים של מכוניות לתחנות הדלק. וכשאתה מגיע אין דלק. הישראלים כולם עוקפים וכולם מגיעים שם ואם מישהו מעיס לדבר על זה, אוי ואבוי. היפני לא צריך שמישהו ירים עליו את הכל. הוא אומר לעצמו, זה לא מוסרי שאני אחצה את התור, משום שכולם מחכים בדיוק כמוני. אז אם אני הגעתי במספר 80, אני מחכה למספר 80. כן, אבל אתה יודע מה שמעניין הוא שבקורים האלה היו 50 איש, אם לא יותר, שהתנדבו להתאבד. כלומר, ברור, אלה שנמצאים בתוך הכור שם עם כל הקרינה האדירה הזו, זה ברור שזה גזר דין מוות. זה ללכת ממש עד הסוף, ואני אגיד לך מה, אחד הדברים היפים שאמר קיסר יפן, אמר 50 הכורים האלה, זה הפנים של יפן. כי הרי מישהו צריך לעשות את העבודה הזו ולקרר את הכורים. ההתחממות של הכורים מביאה לפיצוצים כל הזמן, ופיצוץ זה אומר נשורת גרעינית, קראו לזה הגשם של סנדאי. תגידי לי, אבל תופעת ההתאבדויות היא מן המפורסמות ביפן. נעזוב רגע את הקטע הזה של הכורים. שאנחנו מתאבדים מהסטטיסטיקה היא בשמיים. כן. ממה זה נובע בעצם? קודם כל החיים ביפן הם חיים מאוד דורשניים. נתחיל עם עולם העבודה שדורש מגברים לעבוד מצאת החמה ועד צאת הנשמה. הגברים עובדים מבוקר עד ליל, בסופי רבעון אף אחד לא הולך הביתה לישון, מביאים שקי שינה, כולם בדומיית מוות ישנים במפעל. הם נותנים ונותנים ונותנים בשביל להגיע לאותה תפוקה, לאותן תוצאות שהם רוצים להגיע. בשלב מסוים שאתה עובד עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, והרווחים בין שבוע לשבוע הולכים ומתמעטים, אתה מגיע למצב שבאיזשהו שלב אתה אומר, אין לי אוויר, אני לא יכול יותר. עכשיו, בן אדם במערב היה עוצר באיזשהו שלב והיה אומר לאשתו, תקשיבי, מתחיל ללחוץ לי פה, אני לוקח שבוע חופש. ביפן אין אני לוקח שבוע חופש. אתה מכתיב את עצמך בהתאם לאותה קיישה, בהתאם לאותה חברה. ואם החברה זקוקה לך, אז אתה משנס מותניים ואתה לא רק עובד את אותם מספר שעות שעבדת שבוע לפני, אתה מעצים את מספר השעות. ואומר, לא רק שלא עשית את האוויר הזה, אתה עוד מקשה על עצמך עוד יותר. ואז באיזשהו שלב אתה כבר לא יכול יותר, ויש שאומרים, טוב מותי מחיי, ואז הם מתאבדים. אני מבין שאיך את אומרת, מצאת החמה עד... צאת הנשמה. עד צאת הנשמה? אז אני שואל אותך, כשהוא מגיע הביתה, כשהוא מגיע הביתה בלילה, ב2 בלילה, מה קורה בבית, במשפחה? אשתו מחכה לו, או שכבר במצב שלו הולכת לישון, אשתו לא הולכת לישון. אלא? ככה, ביפן מה שמקובל זה שיש לך אישה בבית שמגדלת את הילדים שלך, מכינה אותם לבחינות, ויש לך גיישה או מישהי שאתה מאוהב בה בחוץ. עכשיו חלק מהאנשים פה לא יאהבו אותי, אבל זה הנושא שהייתה לא אוהב, אז אנחנו חייבים לדבר.
אני רוצה להגיד לך שבאוסטוניה צריך להתחיל לחשוב להגר מאיטליה ליפן. האמת הייתי אומרת גם קצב, אבל אני אשתות. אז רגע, בואי, אז מה היא ממתינה לו עם הנעלי בית? ממתינה לו עם נעלי הבית, וגברים ביפן חוזרים מסריחים מאלכוהול ומיין ומבילוי, ואני שואלת איך היא מקבלת אותו. היא אומרת לי, תקשיבי, יום העבודה הבא זה הדבר הכי חשוב עבורי, עבור בעלי ועבור המשפחה. אני מכינה אותו ליום העבודה הבא. היא יודעת שהוא היה עם מישהי אחרת, וזה לא מפריע לה. עכשיו צריך להבין שביפן יש איזשהו עניין של חינוך. כי אם את יושבת להשוות את התרבות שלך אליה, ואת אומרת, אני בחיים לא הייתי מקבלת את הגבר שלי, אם רק הייתי חושדת שהוא הלך עם מישהי אחרת, אז היא אמרה לי, תקשיבי, התרבות שלך אחרת משלי. את תשפטי אותי בעיניים שלך. העיניים שלי זה העיניים שלי, והתרבות שלך זה התרבות שלך. היא אמרה, אני מחויבת לבעלי לקבל אותו אחרי עבודה, כן לדאוג לו. המונח של נעלי הבית זה רק מטאפורה, כי אכפת לה באמת שהחיים יתנהלו כמו שצריך. וזה שיש לו איזה גיישה או איזושהי מארחת שהוא מאוהב בה בחוץ, זה בסדר גמור מבחינתה. תגידי, ואם זה יהיה ההפך? הוא יעלה... הוא יעלה על זה שאשתו גם בוגדת בו, כי אם את אומרת שזה ברור ומאליו שהוא עושה את זה מהצד, היא נותנת לו לגיטימציה, מה יקרה אם הוא יעלה על זה שהיא עושה אותו דבר? אז מה חשבתי עכשיו בזמן שאתה שואל את השאלה? שדיברת על נעלי הבית. איפה יהיו נעלי הבית? כשאישה חוזרת אחרי בגידה, בטח לא מסודרות על לא. גברים ביפן לא סובלים בגידות. בגידות ביפן הם אחד הדברים שמתקבלים בצורה הגרועה ביותר דווקא כשאישה עושה את זה. היום, עידן, כשאישה רוצה לבגוד, היא עושה את זה בקלאסה. זאת אומרת, אישה גמרה לסבול עד גיל 50, בגיל 50 יש לה הרבה כסף, היא יושבת טוב, היא מנהלת את התא המשפחתי, ומה היא אומרת? עושה ככה, היא אומרת, שואו טיים. הגיע הזמן, נכנסת לשערי המועדון שבעלה מבלה שם עם כל הקולגות שלו, נעמדת ועושה ככה. אני כאן. וזה דבר ששום בעל לא מסוגל לסבול, בוודאי ובוודאי שלא ביפן, משום שהקולגות, אתה צריך להבין, עבודה ביפן זה הדבר הכי חשוב. אישה שלך באה עם גבר הרבה יותר צעיר, זה הרי מחצית משנותיה, והיא פשוט מחסלת לו את כל הפסון. היא מועלת בכל מה שהוא יצר איתה עד אז. אני מבין שהלחץ שהם נתונים בעבודה, שבשתיים בלילה רואים את כל המגדלים, הכל עם אור ומחל עובדים, אני מבין שהם פורקים את המטען הזה בכך שהם הולכים למועדוני לילה בתום העבודה. תסביר מה זה פורקים, כי אנשים עוד יחשבו שמדובר על כל מיני זה. גבר מדבר עם אישה אחרי שעות עבודה. מדבר, שר קריוקי, צוחק, אוכל, שותה הרבה מאוד וויסקי, ומזמין אותה לרקוד שנות ה-60. בזה נגמר הנושא של ההתפרקויות. בסדר? מועדונים ביפן זה דבר מאוד מוקצר, מאוד יפה, מאוד יקר, אבל כשאתה מדבר על להתפרק, זה לבוא לשבת מהבוס הבכיר ועד הבוס הזוטר, כולם ביחד מורידים עניבות, מורידים חליפות, זאת אומרת, מנהל המחלקה הבוס, לוקח את כל צוות העובדים, ויוצא איתם אחרי שעות העבודה למועדונים מהסוג הזה. נכון, וזה סוג של לשחרר כיתור. עכשיו, ומי משלם? הבוס הגדול, מה זאת אומרת, מי משלם? זה לא על חשבון החברה, יש כרטיס חברה, שם אני אומרת לך, אבל פייר, מי שהכי היה מסתדר ביפן זה ביבי. יש כרטיס חברה, זה היום הכרטיס שאנחנו משלמים, מה אתם צוחקים? יש כרטיס חברה שמועבר בכניסה למועדון. עברת את שערי המועדון, אתה שם סכום יפה. על כל פס של וויסקי שיורד בבקבוק, אתה משלם פי 80 בערך. הרי תיקח בקבוק וויסקי, שקנית אותו בסופר או בכל מרכול, אתה משלם עליו X, ושם אתה משלם 80X בריבוע, נכון? אז גם אתה יושב עם הערכות, וגם אתה יושב עם המשקאות האלה, והכל החברה משלמת. כי אם הבן אדם הפרטי היית לשלם את זה, הוא פושט רגל מהר מאוד. זה מחירי עתק. אבל בתוך מועדוני הלילה הוא מכיר מישהי שיושבת על ידו וכל הזמן משקע אותו וככה, ואחרי זה הוא לוקח אותה, אני מבין? ממש לא. למה? היא נחשבת לגיישה או מה? גיישה היה במאות 16-17. היום יש מספר גיישות זעום ביפן, בעיקר ברוב הגיון, שלא עוברות את כל התהליך הזה שגיישה עוברת 10 שנים. הן לומדות תפקיד בסביבות שנה, הן רוצות לשמר את המסורת של יפן, הן לומדות משהו מאוד מאוד מקוצר, והן מתלבשות כמו גיישות ומעצבים להם את השיער, אתה יודע, עם השעבות, ושמים את כל הקישוטים על השיער. להלביש אישה כזאת זה 5 שעות. והן מתהלכות ביפן ונמצאות בכל מיני בתי תה ועושות טקס של הגשת תה. בסדר, אשתך פה, אז אני חלילה לא אגיש לך תה,
כדי שלא יהיה איזה משהו לא בסדר, אבל זה לא אותו תהליך ארוך שהוא עובר. עכשיו נעבור למועדונים. במועדונים היום יש מערכות. מערכת יכולה לעבוד נניח מ8 עד 2 לפנות בוקר, בזה היא גמרה את תפקידה. מי שמחפשת צרות לא צריכה לנסוע עד יפן, אבל זה לא כלול בשום דבר שם. ואז חזרתי לארץ והתחלתי ללמוד תואר שני, תואר ראשון קודם ואחר כך תואר שני, 6.5 שנים. למדתי את השפה ואת התרבות, חזרתי ליפן לעשות מחקר על נשות קריירה, ובמהלך המחקר הזה ראיינתי 150 מנהלות תאגידים, ממש תקרת הזכוכית של יפן. ופתאום אתה רואה יפן אחרת לגמרי. הן נשואות אותן נשות קריירה? לא, כמעט ולא. הן יכולות להיות נשואות לישראלים או לאמריקאים שיכולים להעניק להם שוויון. אבל גבר יפני שרוצה להשתלט על אישה באופן שוביניסטי, ולהגיד, רגע, קודם כל אני, ואחר כך אני, ובסוף אני, אין מקום לאישה שהיא עושה. רגע, שם החתונה היא שידוך, או איך בדרך כלל? חתונות בעיקרן הם שידוך. נכנס שטחן לחברה גדולה, ורואה למשל איזה איש הייטק שמתאהב באיזושהי מישהי שם, אחת המזכירות. הדבר הראשון שהוא עושה זה בדיקת שתי וערב על שתי המשפחות. יש ביפן חשש גדול, למשל, מסבתא שהייתה משוגעת לפני 4 דורות. האמונה ביפן אומרת שבגלל הגלגולים, השיגעון יחזור באיזושהי וריאציה. קודם כל בודק את המשפחות. אם הכל בסדר, עד 8 חודשים הם יכולים לצאת ביחד, אבל אין מגע, לא ידיים, לא מקיימים יחסים, לא שום דבר. בכל פגישה תמיד איזה סבתא או איזה דודה תקועות. ואז מה שיוצא זה שהם מכירים אחד את השני, רק בעצם בירח הדבש היא מגלה עם מי יש לה עסק. איך הגירושים? איך שם הנושא הזה? אז זה מה שקורה, כשהם חוזרים מירח הדבש, והאישה אומרת, אוי לבואי על איזה שוביניסט נפלתי, יש שדה תעופה ראשי ביפן שנקרא נריטה. בשדה התעופה היא עושה לו את התנועה הזאת. זו תנועה מאוד מקובלת ביפן. היא עושה ביי ביי והיא הולכת. תחשוב על ישראלי שאשתו הייתה אומרת לו ביי ביי. זה אוי ואבוי מה שהוא היה עושה לה. ראה המקרים שעכשיו כל אחד לוקח לעצמו את החיים של מישהי אחרת או דברים כאלה. ביפן ברגע שהיא עושה את התנועה הזאת, זה אומר שהיא לא מוכנה להתחייב מבחינת התא המשפחתי לנושא של הבחינות, לנושא של הילדים, ולכן הוא אומר מוטב שהיא תלך ובמקומה תבוא מישהי אחרת שהיא מתאימה יותר לתפקיד. כן. עכשיו, הקטע הזה של, דיברנו על נישואים וגירושים, אבל מעניין כשמדובר על גירושים, זה הכל לחץ ולחיצות, ודיברנו על התאבדויות. חוש הומור, יש להם היפנים. ממה הם צוחקים? זהו, זאת שאלה מצוינת. קודם כל יפנים לא כל כך מבינים בדיחות. וכשאני מכשירה אנשי עסקים לנסוע ליפן למשא ומתן עסקי, אז אני והשותף שלי מיד אומרים, אל תספר בדיחות. ואני אתן לך דוגמה. אתה בא בתור ישראלי, ואתה אומר ליפני, תוך כדי איזה משהו, you are killing me. היפני אומר, אני לא הרגתי אף אחד. ואז אתה מבין גם אל תספר לו בנצי ויהודלה. גם דברים שאתה תסביר, הוא חושב שאתה לועג לו, הוא לא מבין שזה איזשהו קטע של הומור. עכשיו, אתה כן רואה יפנים צוחקים, ואני חושבת שההומור שלהם הוא קצת אחר מההומור שלנו. לפעמים אתה רואה איזה בן אדם פה, ואתה צוחק בלי שהוא אמר לך כלום. יפני לא יעיס לצחוק, הוא יחשוב שאתה תיפגש, הוא צוחק עליך. מה יכול להצחיק אותו? זה יכול להיות סרט, זה יכול להיות איזה משהו שמישהו אמר, אבל שוב, ברגע שיש לגיטימציה ונגיד 8 אנשים צוחקים, אז עוד 2 יעשו ככה. אבל הוא לא יצחק את הצחוק המתגלגל הזה שישראלי צוחק בפה פתוח, ואתה רואה שהצחוק גורם לאיזושהי התפרקות וכיף לו, את זה אתה לא רואה ביפן. בואי נדבר על מערכות יחסים בין יפנים לישראלים. אישה יפנית תרצה ישראלי, גבר יפני ירצה ישראלית, ואפשר לשאול את זה גם בכיוון ההפוך. עד כמה גבר ישראלי ירצה יפנית, או אישה ישראלית ירצה יפנית. בואי תעשי רגע ניתוח של כל הדינמיקה הקבוצתית. אוקיי. הדינמיקה הקבוצתית היא מאוד מאוד פשוטה. האישה היפנית היא כנועה, היא צייתנית, והיא בעיקר עושה מה שהגבר שלה רוצה. למי זה מתאים איתה? לישראלי. הישראלי, השרמנטי, נכנס לבר, מרשה לעצמו לשבת בצורה הזאת, שזה אחת הישיבות שבהם הגוף, סליחה, לא ככה, ככה. הכי נוח לו עם עצמו, זרוק. כן? זרוק לחלוטין ונותן לחיים ככה, תסתכלו עליי. אישה יפנית רואה את זה, ומה היא אומרת? כזה אני רוצה. משוחרר, חופשי, שרמנטי, והכי הכי חשוב, יש לו שערות על הידיים והן מחוברות. היא יושבת בבר והיא עושה ככה. כן, תראי. אז הגברים ישראלים, ברור, מה הם יגידו? תנסי. ואז היא מסתכלת ורואה שפה, הכל, כל היער הזה חי ובועט, בכלל היא משתגעת.
מספרים לי גברים שלנו שיושבים בכל מיני ברים, שאישה יפנית רואה את שיער החזה פה פתוח, היא נוגעת פה והיא צועקת, מנקי! קוף!